היום נדבר על ההבדל בין להאמין בעצמנו לבין להאמין בסביבה החיצונית. שלום לכולם, בואו נתחיל מההתחלה. האמת, כל הסיפור של האמון מתחיל בילדות. המקום שבו רציתם להאמין אז, הוא הרבה פעמים המקום שאתם רוצים להאמין בו גם היום. נסו רגע להיזכר, מתי בפעם האחרונה הרגשתם חוסר אמון? האם ניסיתם להתאים את עצמכם לסביבה? או שאולי רציתם שהסביבה תבין אתכם ותתאים את עצמה אליכם? אמון בעצמנו ואמון בסביבה הם שניהם בעצם תגובה לחוסר אמון. מי שמאמין בעצמו מחפש אותנטיות, מקוריות, להיות מישהו. לעומת זאת, מי שמאמין בסביבה מחפש שייכות, התאמה לנורמות והבנה אותו, הכרה במישהו. אבל האמון עצמו לא צריך להיות תלוי, הוא צריך להיות עצמאי, הוא לא צריך להיות תלוי באדם, מקום או סיטואציה. השאלה היא לא במי להאמין, אלא איך לחזק את היכולת, את השריר להאמין. אז נקודת ההתחלה שלכם, אם זה בא מעצמכם או מהסביבה, נותנת לכם את הכלי הבסיסי. אבל העבודה האמיתית היא דווקא על הצד השני. זה שאתם עוד לא מאמינים בו, אם זה הסביבה או אם זה עצמכם. אם אתם מצליחים לזהות איפה האמון התחיל אצלכם, סימן שיש לכם את הכלי להאמין בכל מה שתבחרו, בין אם נקודת ההתחלה היא בסביבה או במי שאתם. אז שיעורי הבית לוידאו הזה. תשאלו את עצמכם, מה גורם לי להאמין בעצמי? או מה גורם לי להאמין בסביבה? אחרי שתבינו את התשובה, תצאו לחפש את אותה סיבה בדיוק במקום שבו אתם עדיין לא מאמינים. אולי זה ייראה לכם תמוה או מוזר בהתחלה, אבל אני מבטיחה לכם, אתם תגלו הפתעות, כי הסיבה להאמין היא אותה סיבה בכל תחום. אנחנו אוהבים אחד את השני ורוצים אחדות. ניפגש בוידאו הבא.